טוב, מתחילים עכשיו נושא חדש, סטטיסטיקה, הסתברות והתפלגות נורמלית. הסעיף הראשון זה סטטיסטיקה. יש לנו קבוצה של ארבעה מספרים, 7, 10, 15, 16. לקבוצה הזאת אתה מוסיף מספר נוסף x, שערכו בין 10 ל-15. זה אומר כאן, שמו איזה x, אם זה לפי הסדר. בסדר? אני אכתוב את הסדרה. 10, x, 15 ו-16. בסדר? הקבוצה לפי הסדר. עכשיו אומרים לך, מהו המספר x אם נתון שהממוצע של חמשת המספרים, ארבעת המספרים הנתונים ו-x, שווה לחציון שלהם. הממוצע שווה לחציון. קודם כל, מי החציון בקבוצה הזו? חציון זה זה שנמצא באמצע, פיזית, ממש, זה נמצא באמצע, יש 2 מעליו, נכון? ו-2 מתחתיו. החציון הוא x, כי יש שני איברים גדולים ממנו, ושני איברים קטנים ממנו. בסדר? אז קודם כל אני יודע חציון הוא x. עכשיו איך אתה עושה ממוצע? ממוצע. זוכר איך עושים ממוצע באופן כללי? מחברים את כל האיברים. 7 ועוד 10 ועוד x ועוד 15 ועוד 16. מחברים את כולם ומחלקים במספר המספרים. יש לנו כאן 5 מספרים אז אני מחלק ב-5. אז הממוצע שווה, בוא תחשב לי את זה במחשבון, 7 ועוד 10 ועוד 15 ועוד 16. כמה יצא? 48 ועוד x. אתה לא עושה חלקי 5, לא. אי אפשר לחלק את 48 ועוד x חלקי 5. קיבלנו שזה הממוצע. עכשיו אמרו לך שהממוצע שווה לחציון. אני אכתוב, מכיוון שהממוצע שווה לחציון, נקבל 48 ועוד x חלקי 5 שווה ל-x שהוא החציון. זה הממוצע, זה החציון. ואז אני פותר, כופל במכנה שהוא 5, יוצא לי 48 ועוד x שווה ל-5x, נכון? נעביר את ה-x לצד השני, אז אני מקבל 48 שווה ל-5x פחות x, שהם 4x, ואז אני מחלק במקדם 4, יוצא לי ש-x שווה ל-12. נראה לך מובן התרגיל הזה? מה המספר x? מצאנו את x.